חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. כמו בכל סוף שבוע, אנחנו כאן בחמישי בלילה עם התוכנית האחרונה, מסכמים ביחד איתכם את כלל האירועים, גם של השבוע האחרון וגם במיוחד של היום. אבל לפני שנתחיל, כמה מילים ממני אליכם. השבוע היו שתי החלטות משפטיות בעלות חשיבות גדולה לעם היהודי היושב בציון. האחת, החלטה משפטית בבית הדין בהאג, אותו בית דין שקם לאחר שואת העם היהודי, בכדי לדאוג שאירועים כאלה לא יקרו לעולם, החליט להעמיד לדין את העם היהודי, לרדוף את לוחמיו על פשעים לכאורה שהוא מבצע כנגד אויביו. ההחלטה השנייה היא של בית המשפט העליון הישראלי. אין יותר הלכה, פחות חשוב מה ששמר עלינו כעם אלפי שנים, שזאת היהדות. וקדימה, גיור רפורמי, ומי שבא, ברוך הבא. לכאורה, בין ההחלטות אין קשר, אך אם נתבונן היטב, נשים לב לדבר הבא. בהאג מבקשים לערער על קיומנו בארצנו, ארץ ישראל, ארץ היהודים. וגם כאן, יש המבקשים לערער על בדיוק אותו דבר, קיומנו כאן בארצנו כעם היהודי, הקיים אלפי שנים. אנחנו, מאמינים בני מאמינים, מחויבים להיות גאים בעצמנו. אחרת, נאלץ להסביר לנצר הדורות שלנו, כאשר נהיה שוב מפוזרים בעולם, איך לעזאזל ויתרנו על המתנה הכל כך יפה שקיבלנו. עד כאן המסר האישי שלי אליכם, וכעת אנחנו מתחילים עם הכתבת הפוליטית של ערוץ 20, אפרת פינקל, שלום. לילה טוב, הלל. אז היום את חושפת פרט מאוד מעניין בנוגע לקמפיין של גדעון סער, הוא מחלק ספרים למי שתורם לו. נכון מאוד. השבוע עלתה מודעה מטעם הקמפיין של גדעון סער, שמי שתורם למפלגה יקבל בחינם במתנה את הספר של גדעון סער. הדבר הזה הוא לכאורה עובר על סעיף 8 של חוק הבחירות, תעמולה. והחוק הזה שאוסר על מפלגות בעצם לחלק מתנות. מה שמעניין שעד כה לא שמענו מוועדת הבחירות שום אמירה בעניין, לא פסלו את הצעד הזה, וגם לא התקבלה שום עתירה נגד הקמפיין הלכאורה לא חוקי הזה של גדעון סער, מאף אחת מהמפלגות שהיריבות לסער, לא מימינה, לא מהליכוד, לא מאף אחד. אגב, יש תקדימים לדבר הזה, לצעדים לא חוקיים בקמפיינים של בחירות. ניתן דוגמה אחת, בשנת 2015, מפלגת ש"ס חילקה קמיה, שרשום עליו דברי מרן, שמי שמצביע לש"ס, ייכנס להזכה לגן עדן, ומפלגת הבית היהודי הגישה עתירה לוועדת הבחירות, וועדת הבחירות אכן החליטה לפסול את זה, ונאסר על ש"ס לחלק את הקמיה הזה, מה שאולי מציב באופן תמוה יותר את העובדה שעד כה, אף אחד משום כיוון, כן. לא מדבר על בעיית החוקיות. שנייה, אני עוצר אותך רק לעדכן את הצופים שלנו, שכעת יוצאת הודעה. בנו של יושב ראש ימינה, נפתלי בנט, התגלה הערב כחיובי לנגיף הקורונה. חבר הכנסת בנט מחוסן פעמיים, כאשר חלפו מעל 7 ימים מאז שקיבל את החיסון השני, ולכן על פי הכללים הוא אינו נדרש בבידוד. מבחינתי הכותרת כאן זה לכו להתחסן וכמה שיותר מהר. הנה, עיניכם הרואות. גם אצל האנשים הבכירים, נבחרי הציבור, הדבר הזה הלכה למעשה, גם כאשר הילדים שלהם נדבקים, הוא מפאת צנעת הפרט וזכויות הילד, אנחנו לא יכולים לחשוף את גילו ואת שמו של הילד, זה גם לא רלוונטי, אבל כעת חבר הכנסת בנט, למרות שהיה חשוף לחולה קורונה, לא נדרש בבידוד. סליחה שעצרתי אותך, אבל חשוב, עוד נושא. זה חשוב, בוא נאחל לבנו של בנט רפואה שלמה. כמובן. אבל דבר נוסף, היום מכתב נשלח מהיועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, אל שר הביטחון גנץ, לאחר שגנץ בעצמו שלח למנדלבליט שאלה, והוא למעשה רצה לדעת האם חלילה או ככה מבחינתו הוא לא יעבור את אחוז החסימה, מה היו ההשלכות מבחינת אחיזתו בממשלת ישראל. בהחלט. הסיבה שבעצם גנץ פנה למנדלבליט היא לכאורה להוכיח לבוחרים שלו שיש סכנה, שהפריטטיות לא תימשך אם הוא לא יעבור את אחוז החסימה ולא ייכנס לכנסת. ברגע שהוא לא יהיה חבר כנסת, העניין הזה של הפריטטיות יבוטל אוטומטית, ובעצם מה שהוא יוכל ככה להוכיח לבוחרים שלו, שנתניהו לוקח את המושכות לידיו, ואין לבני גנץ יותר אפשרות להתערב בהחלטות של נתניהו ולראות ככה את מה שקורה בממשלה. מנדלבליט, לצערו של גנץ, לא זרם עם העניין הזה, ולא פרגן לו את האמירה הזאת של אם אתה לא תיכנס ולא תעבור את אחוז החסימה, הפריטטיות תהיה בסכנה. הוא אמר שכרגע הוא מעדיף לא להתערב בעניין הזה, הוא לא רוצה להביע דעות פוליטיות. אנחנו לא יודעים למה זה, האם זה איזשהו חתול שחור שעבר בינו לבין גנץ, או שמה באמת הניסיון להיראות מאוד נקי, ככזה שלא מתערב בעניינים הפוליטיים.
אנחנו לא יודעים, כן. אבל זו הסוגיה. אני אגיד לך מה, אני לוקח מהעניין הזה, כי הרי מנדלבליט לא אמר, אני לא אתן שתמשיך להיות שר ביטחון, אם לא תהיה חבר כנסת, ולרבות כלל הרשימה שלך לא יוכלו להחזיק בתפקידים שלהם, ומצד שני הוא גם לא אומר, אני כן אאפשר זאת. מנדלבליט מנסה להחזיק כרגע את בני גנץ בגרון, מי שהיה ער בשבועות האחרונים, יודע שפתאום צצים כל מיני אמירות על המימד החמישי, והדבר הזה בעיניי הוא מאוד מאוד בעייתי, אני משתדל להיזהר. אז אתה אומר מנדלבליט לא הביא אמירה, אבל הביא אמירה. כן, הוא מבחינתו ככה העביר את המסר, אני אבחן זאת. נראה איך תתנהג בתקופה הקרובה. להערכתך אגב, כחול לבן תעבור את אחוז החסימה? נראה, מרגיש מאוד מאוד מסוכן כרגע, לתחושתי האישית היא עדיין עוברת. אפרת פינקל, כתבת הפוליטי ערוץ 20. תודה רבה, לילה טוב ושבת תודה שלום. תודה, לילה טוב. וכעת, אנחנו מצרפים אלינו את חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד, שלום. שלום, שלום, ערב אז, טוב. אז תקשיב, אנחנו מדברים הרבה מאוד, גם שרים וגם חברי כנסת מהמפלגה, ואנחנו מרגישים את השטח רדום לחלוטין. כן, אנחנו התחלנו בקמפיין, אתמול בעצם היה טקס פתיחה, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח, כרגע יורדים ישר לשטח, מורידים גם כן מה שאפשר מבחינת תקציבים ו... להפעיל, להוציא את הפעילים החוצה. להוציא את הפעילים ונחוש את השטח. זה מה יש, וככה אנחנו נרוץ ונעשה את העבודה. תראה, אני משוחח עם איזשהו שר, בכיר וותיק בליכוד, שאומר לי את הדבר הבא. אני מרגיש שכרגע קמפיין הליכוד ובחירי הליכוד זה כמו עריות שמשתזפות בספארי, רדומות לחלוטין, רדומים לחלוטין, ומחכים שאיזה זברה תעבור. כדי להסתער ולטרוף אותה. אני חושב שראש הממשלה שנמצא בראש, הוא בעצם מרים את כולם איתו, אני רץ כל היום בשטח, לא יודע אם רואים את העייפות עליי, אני משש בבוקר יוצא ורץ בסניפים, במועצות אזוריות, שזה המחוז שאני נבחרתי בו, ואני פועל שם, ועוד חברים שעובדים ממש קשה, אלה חברים שאני רואה. למה בסופו של דבר אין פידבק בשטח? הליכוד עדיין צפה, על 28-29 מנדטים. תראה, המצב יכול להיות לא טוב אם אנשים לא יקומו ויצאו מהבית ביום הבחירות, בגלל שהאפשרות השנייה היא חוץ, מלבד נתניהו, זה ממשלה בראשות לפיד. כי אני לא רואה איך בנט שאומר שהוא יהיה ראש ממשלה, איך הוא יהיה ראש ממשלה בלי לפיד, אותו דבר גדעון סער. האופציה היחידה היא או נתניהו או לפיד, וזה מה שיקרה בסוף, ולכן אנחנו חייבים לטפס ולעלות. גם בחירות קודמות, אנחנו רואים שהסקרים היו נמוכים בשלב יותר מתקדם לקראת יום הבחירות, עלינו בשישה מנדטים, מסקרים בערך של 28 יום, חודש לפני הבחירות. היום שלושה שבועות כבר, וזה 30, אנחנו רואים. הסקרים נעים ונדים. ואנחנו עושים עבודה. אז בסופו של דבר, חבר הכנסת וטורי, אם אני יכול להבין מדבריך, אין כרגע חשש משמעותי בליכוד, אבל יחד עם זאת, אתם כן ערים לסקרים. מה בכל זאת אתם מתכננים לעשות בזמן שנותר, 19 ימים עד ליום הבוחר, בכדי כן לפחות לשחזר את ההישג של מועד ג'. אני רואה שאנחנו רואים, תשמע, הציבור רואים היום, הגיע לדוגמה קאנצלר אוסטריה, הגיע היום לישראל, המילים שהוא אומר, זה לא נשמע כמו איזה ליכודניק, איזה חבר כנסת שבא ומרומם את נתניהו, אלא זה בא ראש זה, קאנצלר אוסטריה מגיע ואומר שנתניהו ראש ממשלה הכי טוב, והוא זה שבעצם הציל את ישראל, ואנשים מתקנים בנו, רואים את העבודה שנתניהו עשה, הנה, דיברת על בנט הרגע, שהוא התחסם בשני חיסונים, הוא צריך להגיד תודה, להרים טלפון לנתניהו, להגיד תודה רבה, כי בזכותך אני לא בבידוד כרגע. קראת את הספר של בנט? לא. למה? לא יודע, לא יצא לי עדיין, אני עובד קשה כבר. אתה תמצא לקרוא את הספר של... אנחנו מבחירות לבחירות ו... אם תקבל, תקרא אותו? אקרא. כן, יפה. אז היום התארח אצלנו באולפן, בסיפור המרכזי, בועז גולן ודניאל רוט אבנרי, יושב ראש הכנסת יריב לוין. בוא נראה קטע קצר מהדברים שהוא אמר. ואני אומר לך בצורה ברורה מאוד. ראש הממשלה הבא יהיה אחד משניים, או בנימין נתניהו, או יאיר לפיד. גדעון סער עשה את הבחירה שלו, הוא אמר אני עם לפיד. מי שמצביע לגדעון סער, מצביע ללפיד, מצביע לממשלת שמאל. נפתלי בנט מסתיר מהציבור את הבחירה שלו. אבל עצם העובדה שהוא לא אומר, אני אלך עם נתניהו, עצם העובדה שהוא חתם הסכם עודפים עם גדעון סער, את יודעת, הצבעה לבנט זה בסוף יכול להיות פעמיים כל השמאל. כן, תראה, בסופו של דבר הוא חוזר גם על דברים שאתה אומר כאן, אבל נפתלי בנט מצידו אומר, אני מנהיג ימין, אני אעמוד בראש הממשלה הבאה, ומבחינתי השותף שלי זה הליכוד, לאו דווקא נתניהו, גדעון סער, וגם לפיד, אבל תחתיי.
אתה לא רואה תרחיש כזה קורה? איך אפשר מנהיג של מפלגה של 10 מנדטים שאומר שנתניהו יבוא אחריו? נתניהו מנהיג... הוא שכנע את לפיד עם 18 מנדטים, יגיד לו, אני שנה ראש ממשלה, אתה שנתיים אחריי ראש ממשלה. זאת הבעיה, זאת הבעיה, שבנט מסתיר את זה שהוא הולך לתמוך ביאיר לפיד לראשות הממשלה, כי אין לו אופציה אחרת. אם הוא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא יכול להציע את זה ל... אבל אם הוא יהיה ראשון ראש ממשלה? תשמע, זה החלום שלו, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, מבחינתו גם שנה טוב. אנחנו לא ניתן פריטטיות. אנחנו רואים מה זה הפריטטיות בכנסת היום, אי אפשר לפעול, אי אפשר לעבוד. הליכוד לא תיתן, אבל השאלה אם לפיד, ליברמן, סער, העבודה, מרץ וימינה כן ייתנו. נכון, אז זה בדיוק מה שאתה אומר. תשמע, אתה רואה פה עכשיו שמפלגה שקוראים לה ימינה, היא בעצם בהצטלה כזאת של שמאל. למה? כי הם יכולים להקים קואליציה, או בנט רוצה להיות ראש ממשלה, הוא חייב להתחבר ללפיד, למפלגת העבודה, איך קוראים לה? אבסטיאן מרנה. מספר 7 מפלגת העבודה. הם טוענים שאיתם הם לא ילכו, למשל. טוב, אז הוא יגיד להם טוב, הוא יבוא למפלגת העבודה, יגיד להם טוב, את 1, 2, 3 כן, 4 לא, 5 כן, זה לא הולך ככה. או שאתה ימין, או שאתה שמאל. בחירות חמישיות? תראה, אם אנחנו רואים שהמדינה הולכת להיפגע, כי אנחנו יודעים מה קורה שיאיר לפיד ראש הממשלה, היו פה איזה 50,000 נפטרים מהקורונה, בגלל שהוא חשב שחמישה חיסונים יספיקו. היום תתאר לך את ישראל עם 5 חיסונים. אז היה פי 10 נפטרים, 5,000 נפטרים, זה מעל ומעבר בשבילנו. וזה אסור שזה יקרה כזה דבר. בנושא הכלכלי, חברת מפלגה שלו, בן ארי, אמרה שהוא שר האוצר הכי כישלון שהיה פה בישראל. שהוא נהנתן, שהוא אוהב סיגרים וזה. לא רוצה להיכנס לזה. אני לא חושב שימינה או גדעון שר, זה ממש עצוב שנותנים מיד לממשלה בראשות יאיר לפיד. וזה מה שיקרה בסוף. כי אנשים שמצביעים היום לבנט ולגדעון צריכים להבין שהכל שלהם ילך ללפיד, אז זה לא ימין בכלל. כן, לסיום, חבר הכנסת וטורי, השבוע היה את כל סיפור, החוק הצרפתי, כן תומך, לא תומך, מוחק, לא מוחק. מה בסופו של דבר העמדה שלך בנוגע לחסינות ראש ממשלה? אני חושב שחוק צרפתי זה דבר חיובי, כי אנחנו רואים היום את ההתערבות של גורמי משפט, של פקידים, של יועץ משפטי לממשלה, שבא ומתערב בעבודת הכנסת, מתערב, תשמע, היום אנחנו רואים שהולכים, רוצים להפיל את ראש הממשלה במהפכה, מהפכה בתוך מערכת המשפט. אם אתה תיכנס לכנסת הבאה, תקדם את החוק הצרפתי? אני אקדם אותו, כן. למה נתניהו? לא, זה לא אפשר להשפיע על נתניהו. נתניהו כבר רץ בדיונים בבית משפט, נתניהו ינצח גם. אנחנו רואים ש... במשפט, התחלה, כמובן. כן, כן, הוא ינצח במשפט גם וגם בבחירות, אם היה ספק. אתה רואה שיועץ משפטי לממשלה לא נתן אישור לפתיחת החקירה, כן. החקירות, וזה דבר שהוא לא יעשה, דבר שלא יעשה. כן. חבר הכנסת ניסים וטורי, תודה רבה שהגעת. תודה רבה לכם. אלינו, שיהיה שבת שלום. שבת הפסקת שלום. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו כאן עם פאנל פרשנים משמעותי מאוד, וגם כמובן פסוקו של יום, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו כבר ממהרים אל פאנל הפרשנים שלנו. היום פאנל פרשנים רחב ומיוחד. אנחנו אומרים שלום לאופרה לקס, עיתונאית בשבע, לאודי סגל, יועץ אסטרטגי, וליאיר אוריאל, כתב ערוץ 20 בדיגיטל. שלום ולילה, שלום טוב, ולילה טוב לכולכם. ערב טוב. אז אנחנו כמובן מתחילים בנושא שסעיר השבוע רבים מאוד מקרב עם ישראל. ההחלטה השערורייתית של בית הדין בהאג. אודי, אני רוצה דווקא להתחיל איתך. אתה וגם ארגון אם תרצו התעסקתם בכך הרבה. נכון, כן, אז כמו אמרת, טוב הלל, החלטה שלא מפתיעה אף אחד בבית הדין הבינלאומי בהאג, כמובן לא כל כך היה, לא, אף אחד לא היה בטוח אם באמת ההחלטה הזאת אכן טיפול עכשיו או טיפול במשמרת הבאה של התובע החדש, אבל כמובן אנחנו מבינים פה בצורה מאוד מאוד ברורה שהאנטישמיות היא לא באמת חלפה מן העולם, היא פשוט רק שינתה צורה. אם לפני המון המון, המון שנים פצעו יהודים, הרגו יהודים, או היה לנו כל מיני פוגרומים כאלה ואחרים, כולל הבדולח, שעשו את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה, אז עכשיו פשוט עושים את זה דרך במעטה של זכויות אדם כאלו ואחרות. כמובן, אם רוצים לדבר על הפרקטיקה עצמה, זאת אומרת, אני לא חושב שמחר הולכים לבוא ולהעמיד קצינים של צהל, אבל לדין, אבל כמובן מדובר בפיגוע תודעתי מאוד מאוד גדול,
וטובי המומחים בממשלת ישראל ובכלל בתוך, בתוך הציבוריות הישראלית פועלים בשביל למנוע את רוע הגזירה הזאת. כן, חד משמעית. אופרה, נשמח לשמוע גם את הזווית שלך לעניין הזה. כן, השאלה היא תמיד איך מגיבים לדבר כזה, האם אנחנו מתכחשים לזה, האם אנחנו משחקים את המשחק, וגם כשמתרחבים ורואים בזירה הפוליטית, היום הזירה הפוליטית שלנו מלאה באנשים שמצד אחד הם מטילים רפש על מדינת ישראל ועל ההתנהלות שלה, אבל הם בכירים לשעבר בצבא, הבולט שביניהם כמובן הוא יאיר גולן. אולי הגיע הזמן שהאנשים האלה בעצמם יבחרו צד. איפה הם בכל הסיפור הזה? כשהם מטילים רפש במדיניות של מדינת ישראל שהם היו חלק ממנה, הם יורים לעצמם ישר ברגל ועלולים להיות הנאשמים הראשונים בכל הסיפור הזה של האג. ללא ספק, זווית מעניינת. יאיר, אתה התעסקת עם הנושא הזה גם הרבה השבוע. איך אתה באמת רואה את ההחלטה הזאת? תראה, היום בראיון בערוץ 20, יושב ראש הכנסת, יריב לוין, התייחס לעניין הזה. הוא דיבר, הוא הזכיר את הסכמי אוסלו. הוא דיבר על זה שהפלסטינים הפרו עוד פעם את הסכמי אוסלו. ואני חשבתי לעצמי, אולי הגיע הזמן, אחרי כל כך הרבה שנים, שישראל תעמוד וכבר תזרוק את ההסכמים האלה באופן רשמי מכל המדרגות, החלת ריבונות. וזאת התגובה העולמת, לעמוד עם גב זקוף. כן, ועכשיו... הסכמי אוסלו בוטלו לדעתי, הם בוטלו. כן, הסכמי אוסלו בוטלו, אבל אולי הם עדיין ככה, הם עדיין בדיוק קיימים בעצם הלכה למעשה בחיי היום-יום, ודאי עם כל התיאום הביטחוני, כפי שקוראים לו עם הרשות. שטחי A ו-B ו-C, יהיה הזמן ל... נעבור אתכם עכשיו לנושא הפוליטי. אופרה, אני מתחיל דווקא איתך. אנחנו רואים מגמה, דווקא שני סקרים שפורסמו היום, מצד אחד, מרץ, מתחת לאחוז החסימה, אפילו מתחת לרם באחוזים של מי שנמצא מתחת לאחוז החסימה, ואת כחול לבן אנחנו כבר רואים 5-6 מנדטים בצורה יציבה. כן? למה זה קורה? למה זה קורה? זה כנראה קורה כי מרץ מאבדת את הייחודיות שלה. היא מאבדת את המקום שלה כאיזושהי כתובת לאנשים מאוד מסוימים, עם אידיאולוגיה מסוימת, והיא מנסה לשחק על כל מיני טיקטים שיש כבר למפלגות אחרות. רק לא ביבי זה כבר לא רלוונטי, שנאת החרדים זה כבר לא רלוונטי, ערבים אפילו, כן? יש מפלגות שמשתפות פעולה עם ערבים, היא לא ייחודית בזה. השפה שהתרגלו לדבר הרבה שנים על פתרון, על שלום, זה הציבור רואה שזה לא, זה לא בר השגה. אז הוא הולך ליעד הבא, כחול לבן, שעוד איכשהו אולי מאמינים שרק לא ביבי, הולך למחוזות אחרים, אבל הטיקט המובהק שהיה לה באמת איננו. אני רוצה לראות שבאולפנים ישבו ויראיינו את ניצן הורוביץ ויגידו לו, אולי תפרוש, אולי תפרוש, כמו שעשו לגנץ, וזה לא קורה, וזה מעניין למה. כן, זה לא יקרה מהסיבה הפשוטה שמרץ יודעת היטב, שבמידה והיא תכריז על פרישה, א' כל המימון בחירות שלה ילך, וכך גם הזכות שלה להתמודד בבחירות הבאות, הם יתמודדו עד הסוף. יהיה מעניין באמת לראות אם יהיו בכנסת, מפלגת שמאל היסטורית. יאיר, בואו נעבור קצת לציונות הדתית. שם אנחנו כן רואים על פי הסקרים איזושהי התייצבות על אזור 4-5 מנדטים. שם גם יש חשש לא לעבור אחוז חסימה? תראה, מההתחלה החשש, מאז לידת המפלגה הזאת לפני כחודש-חודשיים, החשש הזה מלווה, אבל אנחנו רואים באמת המפלגה הזאת עוברת ב... רוב ככל הסקרים. אני חושב שאפשר לראות גם אצל מרב מיכאלי וגם אצל סמוטריץ' את הכוח שיש לאידיאולוגיה, ואגב, זה גם מתחבר למה שאופר דיברה על מרץ. מרב מיכאלי, שככה מביאה את האידיאולוגיה השמאלנית משמאל וסמוטריץ' מימין, מאוד מתחזקים. כן, מעולה. אודי. שלי, אני רוצה... רגע, אופר, בואי נכבד גם את אודי ואחר כך נחזור אלייך. כן, אודי. אחלה. אז אני מצטרף כמובן לדעות של כולם, ורוצה להציב כאן עוד שתי נקודות משמעותיות. הנקודה המשמעותית הראשונה בבחירות האלה היא כמובן שאלת הקורונה. זאת אומרת, אנחנו נוטים לשכוח את הדבר הזה, ואנחנו רואים איך בארצות הברית למשל, טראמפ לא הפסיד את הבחירות, אלא מי שניצח את הבחירות זה הייתה הקורונה. זו נקודה מאוד מאוד משמעותית, ואני מזכיר לכם ביום ראשון
כיתות ז' עד י' אמורים, תלמידי ישראל אמורים לחזור, זה כמובן משהו שיכול לבוא ולהעלות את... גם המסעדות, מופעי תרבות. את המסעדות, זה בכלל נכון, את כל התו הירוק שנפתח, זה משהו שיכול להכריע בחירות לפה או לפה, זו נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך לתת עליה את הדעת, ונקודה שנייה שקצת נגענו בה בקצה המזלג, זה מה שקורה במחנה השמאל. יש כרגע ארבע מפלגות במחנה השמאל שמתנדנדות סביב אחוז החסימה. זה עליקה, רם של עבאס, כחול לבן ומרץ שכמובן הזכרנו. אם אחת או שתיים לפחות מתוך המפלגות האלה לא יעברו את אחוז החסימה, המחנה הלאומי ירוויח מפה בענק. כמו שיאיר אמר בצורה טובה ונכונה, סמוטריץ' ומרב מיכאל התייצבו היטב, אבל יש עדיין מפלגות שכנראה לא יעברו את אחוז החסימה. לדעתי, אני חושב שמרץ בסופו של דבר כן יעברו, כי יש להם בייס יותר אידיאולוגי מאשר כחול לבן, שביום, עוד פעם, מצביעי כחול לבן, אנחנו רואים, היו בבחירות האחרונות 35 מנדטים לפני כל הפיצולים וכל הדברים האלה, היום הם על 5-6, בסופו של דבר, עם קמפיין נכון כזה או אחר, יכולים לשתות אותם, ואז, ופה המבחן, זאת אומרת, אם יהיו לצורך העניין, מפלגה אחת או שתיים שלא יעברו, מחנה לאומי יכול להרוויח פה בגדול. אודי, תודה. אופרה, את רואה ממשלת ימין נוספת כמה? שנייה, אני רוצה להגיד משהו על קמפיינים, כי דיברנו על אידיאולוגיה, ואני מרגישה איזשהו זיוף בימים האחרונים, אצל סמוטריץ' והציונות הדתית, אם הם התחילו באמת ערכים, ועל ערכים לא מבטרים, וציונות דתית זה אידיאולוגיה וכו' וכו'. אנחנו רואים פשוט הולכים מכות, בנט הולך מכות איתם, הם הולכים מכות עם בנט, כאילו, מה קורה חבר'ה? כאילו, זה לא את זה הבטחתם לנו, ולא על זה אתם צריכים לעבוד, ולכו תביאו קהלים חדשים, החרדים למשל, שזה יפה לפזול לכיוון הזה, סמוטריץ' עושה עבודה מאוד יפה בקדנציה האחרונה על חרדים, שילך ויאסוף את הקולות שנמצאים שם על הרצפה, ובכל זאת, אופרה, במשפט, את רואה ממשלת ימין כמה? וואי, מה זה ימין? ימין זה ימין. זה כל מי שלא מתבייש להגיד שהוא מפלגת ימין ומאמין בארץ ישראל, לעם ישראל ותורת ישראל. זה יכול לקרות, כן, אני רואה את זה קורה. כמובן שעדיין הכל פתוח. בשלב הזה בעיניי כן. עדיין הכל פתוח. יאיר, אז אני מעביר אליך את השאלה. אני מעביר ליאיר את השאלה. אתה רואה באמת ממשלת ימין כמה כאן? האפשרות כמובן קיימת, אבל אני חושב שיותר מתמיד קיימת האפשרות באמת שהימין, אחרי הרבה שנים ככה בספסלי הקואליציה, יזכר קצת מה זה לשבת באופוזיציה, זה אולי יעשה טוב בטווח הארוך, עם הבן זקים בטווח הקצר, זה קרוב לדעתי מאוד מאוד מאוד. אודי, משפט סיכום שלך, לאן אתה רואה את מערכת הבחירות הזאת הולכת? אני חושב עוד פעם, גם בסקרים, הסקר של היום גם מראה שיש רוב לימין, אבל עוד פעם צריך לשים לב לנקודה מאוד מאוד מעניינת. היום גדעון סער הפך להיות בעצם כולנו של מערכות הבחירות האחרונות. זו נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית. היום לצורך העניין ככה זה קצת עבר מתחת לרדאר, אבל הוא הוציא את המתווה שלו למען אגודת, למען חברי קהילת הלהט"ב. כמובן שאנשים אמורים לקבל זכויות פרט וכולי, אבל מצד שני גם לא כל כך יצא לנו לשמוע את כל הסיפור עם סערת הגיור שהייתה שבוע, לא כל כך הבנו מה. הוא מנסה להתמרכז ולהיות בתור מפלגת מרכז. אני מזכיר לכם, בתחילת הדרך, הקמפיין שהוא כל הזמן בא והוא אמר, הוא מבחינתו התייצב ואמר, אני יותר ימין מנתניהו, אני יותר ימין מנתניהו, והוא כנראה קורץ לאותם מצביעי מרכז. זו נקודה מאוד מאוד מעניינת, וזה שכרגע מבחינת נתניהו, אם אנחנו נזכיר גם אותו כאן, לא בכדי הוא כל הזמן בא ומנסה לתת את הראש חץ שלו מול יאיר לפיד בתור ראש מחנה השמאל, כי הוא צריך להביא את אותם קולות, את אותם שניים שלושה מנדטים הולכת להיות ומסער לתוך אודי, תודה. אודי, תודה, הולך באמת להיות ימים מסקרנים ומותחים לכלל עם ישראל, אני בטוח, והתוצאות, אנחנו נצטרך לחכות להם על פי הערכות מספר ימים, גם לאחר ה-23 במרץ, בגלל כל המעטפות הכפולות, בגלל הקורונה, אבל בסופו של דבר נקווה שהטוב ביותר, ובעיקר הרצון של הריבון, העם פה במדינת ישראל, הוא זה שיכריע ונכבד את התוצאות,
יהיו אשר יהיו. אופרה לקס, תודה רבה לך, גם לך, אודי טנא, תודה רבה ששוחחתם איתנו. שיהיה לכם לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב, שבת שלום. תודה רבה. יאיר, אני עובר אליך עכשיו עם אחד הדברים אולי המסעירים ביותר שהיו השבוע. זה בגץ הגיור הרפורמי. הדבר הזה יצר טלטלה פוליטית, וכפי שאני רואה את זה, בסופו של דבר, זה סתם מראה לכל המפלגות מול הפרצוף, מה הזהות שלכם באחד הדברים הרגישים ביותר במדינת ישראל, שזה הנושא של דת ומדינה. כן. שתי נקודות ככה מעניינות בהקשר באמת של הבג"ץ הזה. קודם כל, באמת כמו שדיברנו קודם על ההקשר הפוליטי והאידיאולוגיה מול אלה שמנסים לא להגיד שום דבר, באמת בג"ץ הגיור ממש הראה לנו מי מחזיק באידיאולוגיה, מי יודע לדבר, לעומת זאת מי שותק ומלא פיו מים ורק מנסה שלא יקרה שום נזק, ולרוב הוא עומד במקום ויורד בהקשרים כאלה של דברים אמיתיים שקורים ולא סתם קמפיינים. נקודה שאני רוצה לשים עליה לב, שבעצם יכול להיות שכל הבחירות האלה הופכות לקצת משחק וקצת דבר שהוא פחות משפיע ממה שהיינו רוצים, בהקשר באמת של הבג"ץ הזה. כי הכנסת יכולה לחוקק ולהיבחר והממשיך, אבל בסופו של דבר, תראה, אם אנחנו מבינים את המבנה הדמוקרטי, יש לנו בעצם כנסת שעשרות שנים לא מצליחה להחליט מי הוא יהודי. כלומר, במילים אחרות, אם זה דמוקרטיה, עם ישראל לא מצליח להחליט מי הוא יהודי. וזו סוגיה שמתבררת בעם ישראל, וזה שהכנסת לא מצליחה, זה כי הציבור עוד לא הכריע. ואז באים תשעה מבוגרים, בהקשר הזה, ככה מי שלא ראה את עכשיו את הסדרה הזאת על השופטים, בשר ודם, זה פשוט, אתה רואה את הזקנים האלה שרשבים, והם יכריעו, עם ישראל לא מחליט, הם יחליטו. אתה יכול לשאול אותך במשפט, אתה באמת מאמין שגם אם תקום פה ממשלת ימין, כמו שנוהגים להגיד בימים האחרונים, על מלא, האם באמת אותה ממשלה תטפל בסוגיה הזאת שנקראת דת ומדינה, ובאמת תסביע את רצון הבוחרים שלה? תראה, עד עכשיו, בכל השנים האחרונות, גם כשכבר היה ברור לכל הציבור הימני, המוקש הגדול הזה שפשוט גונב לנו כל פעם חדש את הדמוקרטיה, תמיד היה איזה כחלון כזה, או איזה ניסנקורן כזה, שיתקע ויסרס ויגן על בגץ בכל הכוח. השאלה הגדולה זה, אם עכשיו נצליח סוף סוף להגיע ל-61 חברי כנסת, שכל כולם יכולים לקבל באמת. יאיר, אתה יודע מה פרשת שבוע שלנו? פרשת כתיסה. כתיסה. אז אנחנו עכשיו אומרים שלום לדני לוי, עם פסוקו של יום. שלום, דני. שלום וברכה, ערב טוב לך ולצופים. ערב טוב, כבר לילה טוב. בוא ספר לנו על הפסוק שבחרת, דני. אז אני החלטתי לבחור פסוק שהוא טרגי מאוד. רגע אחרי מעמד הר סיני, משה רבנו יורד מהר סיני ורואה את עם ישראל עובד את העגל, ואנחנו יודעים, הוא משליך את הלוחות, שובר אותם. ויש שאלה אחת ש... למה לוקח לו כל כך הרבה זמן לשבור את הלוחות? הרי כבר בהר סיני הוא ידע, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, עם ישראל עשה עגל. אז למה הוא מגיע למטה, לרואה את העם, ואז הוא כועס ומחליט לשבור את הלוחות? מה מכעיס אותו כל כך? אז כשקראתי את הפסוקים האלה, זה הזכיר לי סיפור על בחור אחד, שאבא שלו היה רב, והוא עזב את הדת אחרי כך וכך שנים, ושאל אותו, תגיד, מה גרם לך לעזוב את הדת? אבא שלך רב, אדם רציני. אז הוא אמר להם, אבא שלי שקרן. כולם היו עמומים, למה אתה מתכוון? מה, בבית אז הוא לא באמת למד תורה, בבית הוא לא בדיוק הקפיד על המצוות, הכל היה תחפושת בחוץ? הוא אומר, לא, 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 באמת גם בבית הוא למד תורה, גם בבית הוא קיים מצוות, אבל אני לא אשכח סיפור, כשהייתי נער, וההורים שלי הלכו לקנות ספה חדשה לבית. פתאום אני רואה את אבא שלי עם ברק בעיניים, פתאום אני רואה התלהבות, פתאום אני רואה שמחה, פתאום אני רואה התעניינות שאף פעם לא ראיתי כשהוא למד תורה וקיים מצוות. אז הרבה פעמים אנחנו חושבים שמה שעובר לילדים שלנו זה מה שאנחנו אומרים ומה שאנחנו עושים, אבל באמת מה שהם קולטים הכי הרבה זה איפה הלב שלנו נמצא, איפה ההתלהבות, איפה שמחת החיים שלנו נמצאת, את זה הם קולטים הכי הרבה, וזה בעצם מה שמשה ראה. משה יורד מהר סיני, הוא יודע כבר שעם ישראל עשה את העגל, זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, יש דבר אחד שהוא לא יודע, הוא לא יודע על המחולות, הוא לא יודע על החינגה שקורית שם למטה, הוא לא יודע על השמחה, וזה שובר אותו ושובר את הלוחות, כי הוא מבין שזה לא רק עניין טכני, שטוב, עם ישראל עשה את העגל, הלב שלו נמצא במקום אחר לגמרי, ומה שאני מאחל לנו, יש לנו עבודה שאנחנו משקיעים בה הרבה זמן, ויש לנו ילדים שאנחנו נמצאים איתם הרבה זמן. השאלה זה איפה השמחה, האם בחופשה שאנחנו מחכים עוד רגע להגיע אליה, האם סוף סוף מחכים שהסגר ייגמר ונצא מהחנק, איפה אנחנו מרגישים שהמחולות שלנו, וזו התפילה שלנו, שהמחולות שלנו יהיו במקומות שחשובים לנו באמת. נקודה יפה ומרגשת. הרב דני לוי, תודה רבה לך ושבת שלום. שבת שלום.
יאיר אוריאל, תודה רבה שהתלווית על החלק השני של חדשות הלילה. ולכם הצופים הבית, תודה רבה שצפיתם. וכמו בכל יום חמישי, נשלח מכאן בברכה לכל כוחות הביטחון וכוחות ההצלה, ובפרט ללוחמי צבא הגנה לישראל. תודה רבה שאתם שומרים עלינו תמיד, בכל יום בשנה. שיהיה לכם לילה טוב ושקט.